פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת תזריע שנת תשע"ט. השבת שבת ראש חודש ניסן הבא עלינו לטובה. שבת החודש נקרא בעזרת השם למפטיר פסוקים בפרשת בו, החודש הזה לכם ראש חודשים. פרשת השבוע, פרשת תזריע, פותחת במצוות ברית מילה. אישה כי תזריע וילדה זכר, וביום השמיני מול בשר עורלתו. אם אנחנו מחפשים לקשר את פרשת תזריע לפסח, אז הקשר ברור, מצוות ברית מילה. אמרו חז"ל, עם ישראל יצא ממצרים, לא היה להם מצוות, כמו שמביא רש"י בפרשת בו, תחילת פרק י"ב. אומר רש"י, רבי מתיא בן חרש אומר, הגיע הזמן לגאול את ישראל ולא היה בידם מצוות להיגאל. נתן להם שתי מצוות, דם פסח ודם מילה, שנאמר ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי, בדמייך חיי. יש להם שתי מצוות, דם פסח ודם מילה. אמנם בתורה כבר מופיע בפרשת לך לך מצוות המילה, מופיע גם בפרשת בו, הקדוש ברוך הוא מצווה ימול כל זכר, ומי שלא מל את עצמו, אומרת התורה, לא יכול לצאת ממצרים. והקדוש ברוך הוא, כמו שחז"ל מביאים לנו, שהקדוש ברוך הוא הביא ריח מגן עדן, והריח מגן עדן נכנס בתוך קורבן פסח כדי שעם ישראל ימולו את עצמם. אז כמובן שפרשת השבוע, ברית מילה, מתחברים ביחד בצוותא לנושא אחד. אבל אנחנו היינו רוצים היום לעסוק בנושא של צרעת ולחבר את הצרעת לענייני הפסח. איפה הצרעת מתחברת לענייני פסח? נתחיל בעזרת השם ונמצא את הקשר ואת החיבור, ובעזרת השם גם בשבוע הבא פרשת מצורע, שזה הקדמה לחג הפסח, נמצא גם נקודת חיבור גם בשבת הבאה בעזרת השם לנושא הזה. הנושא שמחבר לנו את הפסח עם עניין המצורע רמוז באבן עזרא בפרשת שבוע הבא. כותב האבן עזרא פרשת שבוע הבא, והנה המצורע והבית המנוגה וטומאת המת קרובים. הוא מוצא מכנה משותף בין שלושה דברים, מצורע, בית מנוגה וטומאת המת, הכוונה לפורו אדומו. והנה גם כדמות פסח מצרים, יש איזה קשר לפסח מצרים, וכשאתה מחפש את החיבור ביניהם, אז הדבר שמחבר אותם זה לקחת אגודת אזוב ולהלביד את אגודת אזוב בתוך הדם ולשים את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות. זה מה שעשו במצרים. איך מתארים את המצורע? את זה אנחנו נראה בעזרת השם בשבוע הבא, איך ניתר המצורע. לוקחים אגודת אזוב ושוחטים את הציפור האחת, שמים אותה אל המים החיים, ואחרי זה שמים את אגודת אזוב ואת השנייה תולעת ומזים שבע פעמים על המטהר. אז למילא יש לך גם אגודת אזוב פה, ויש לך גם אגודת אזוב בבית המנוגה, ויש לך גם אזוב בפור אדומו. אז אתה מוצא נקודה שמחברת אותך בשלושת הדברים האלה, מתחבר לעניין של מצרים. אז כבר אבן עזרא מוצא לנו את הקשר שיש במצורע עם פסח דווקא בעניין ההזאה באגודת אזוב. אלה הדברים שמביא אבן עזרא. אבל אנחנו היינו רוצים ללכת מכיוון אחר, ברצות השם יתברך, עם עוד יסוד גדול בעבודת השם. בפרק ב' בחומש שמות, פסוק כ"ג, אומרת התורה, והיא בימים הרבים ההם וימת מלך מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותל שבתם אל האלוקים מן העבודה. אמנם הפסוק אומר לנו כאן שפרעה מת, אבל חז"ל במדרש, בשמות רבה אומרים חז"ל, שלא הכוונה שהוא מת, אלא הכוונה היא שהוא הצטרע, הוא נהיה מצורע. אותו דבר מצאנו גם שהקדוש ברוך הוא אומר למוישה לגבי דתן ואבירם, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. אז כתוב בחז"ל, הם לא מתו, אלא מה? הם נהיו עניים, ועניים חשובים כמתים. אז הגמרא מביאה ארבעה חשובים כמתים: עני חשוב כמת, מצורע חשוב כמת, מי שאין לו בנים חשוב כמת. מה? כן, אותו דבר. אז מילא חז"ל מונים ארבעה דברים שאדם נחשב כמת, אז גם פרעה נהיה צרעת, הוא קיבל צרעת, לכן אומרת התורה, וימת מלך מצרים. שואל המדרש, אז למה כתוב ויענחו? אני מבין שמי שיש לו צרעת הוא נחשב כמת. גם משה רבינו אומר בפרשת בעלותך, כשמרים הנביאה קיבלה צרעת, מה כתוב שמה?
אנא תהי כמת בצאתו מרחם אמו. אז זה מילא מצורע חשוב כמת, מובן. אבל למה אתה אומר ויענחו? בגלל שהוא קיבל, כשהוא קיבל צרת אנחנו נאנחים, שהוא יענח, מה זה נוגע אלינו? כשהוא קיבל צרת הוא צריך להנח, למה עם ישראל נאנחו? אומר המדרש, בגלל הסיבה שעם ישראל נאנחו, כיוון שהחרטומים אמרו לפרעה שהדרך להינצל מהצרת זה רק אם הוא ירחוץ בדם של ילדים, הדרך להירפא מצרת זה רק על ידי דם, ויות והם אמרו לו את זה, צריכים למלות אמבטיה עם דם. איך ממלאים אמבטיה עם דם? אומרים חז"ל, שחטו 150 ילדים בבוקר ו-150 ילדים בערב, והוא רחץ בתוך הדם של הילדים האלה. כמובן שזה דבר מזעזע, לרחוץ בתוך דם של ילדים, בתוך דם של אנשים, זה דבר שהוא פשוט, אי אפשר לשאת את הסבל הנורא הזה, לוקחים ילדים מהבית שלהם כדי לשחוט אותם, כדי שפרעה יתרחץ בתוך הדם. ואומרים חז"ל, כיוון ששמעו ישראל גזירה קשה זו, התחילו מתנחים. אז ההנחה באה שיתחילו לקחת להם את הילדים, אז זה באה ההנחה. כך מופיע במדרש רבה בפרשת שמות. במדרש הגדול כתוב שלא החרטומים נתנו לו את ההצעה הזאת, אלא את ההצעה הזאת נתנו לו שלושת היועצים שלו. מי נתנו לו? אומרים חז"ל, תנו רבנן. שלושה יועצים היו לפרעה כשנצטרה. שאל הרופאים מה ירפא אותו. בלעם יעד שיקח את היהודים לשוחותם וישטוף בדמה והוא מתרפא. אז העצה לשחוט את היהודים הייתה של בילום. דבר נוסף, אומרים חז"ל, איוב שתק ונחשב כאילו הודה, יתרו שמע וברח. אומר המדרש, זה שיעץ נהרג, זה ששתק נתייסר, וזה שברח זכה להוסיף עוד אחת על שמו. בהתחלה קראו לו יתר, עכשיו קוראים לו יתרו. עד כאן הדברים שמופיע במדרש הגדול. בספר הישר יש סיפור קצת שונה, אבל הוא שונה בהרבה פרטים. הוא גם אומר שפרעה נהיה מצורע, אבל יש שם הרבה יותר פרטים ממה שאנחנו מכירים במדרשים שלנו. והשאלה, מה הם הפרטים שמופיעים שם? אז בואו נראה ברשותכם את הדברים בפנים. אומר המדרש, ויהי כאשר נגע השם את פרעה מלך מצרים, וישאל את חכמיו ואת חרטומיו לרפואתו. ואמרו לו חכמיו וחרטומיו, אם יותן מדם ילדים קטנים אל הנגע ההוא, ונרפא לו. וישמע עליהם פרעה, וישלח סריסיו גושנה אל בני ישראל, לקחת ילדיהם הקטנים, וילכו סריסי פרעה, ויקחו ילדי בני ישראל מחק אמותיהם בחוזקה, ויביאום אל פרעה יום יום. ילד ליום, ילד ליום. כאן לא מדובר על 150, מדובר ילד ליום, ילד ליום. וישחטום הרופאים, ויתנו אל הנגע. כאן לא כתוב שהוא רחץ באמבטיה, רק מרחו אותו בדם של ילדים, כל יום ילד אחד. ככה יעשו כל הימים. נו, כמה ילדים מתו? ואם מספר הילדים אשר שחט פרעה, 375 ילדים. כאן מופיע בסך הכל מספר של 375, זה מה שכתוב פה. ולא שמע השם אל רופא מלך מצרים, והנגע הולך וחזק ורב מאוד, ופרעה בכל הנגע הוא 10 שנים. הוא כותב כאן שהיה 10 שנים, החשבון לא מסתדר. אם אתה אומר שילד אחד ביום כפול 10 שנים, אז זה לא 375 ילדים, אבל זה מה שכתוב כאן בספר הישר. ויחזק החולי על המלך מאוד, ויבאש בשרו כבשר החלל המושלך על פני השדה בעת הקיץ, בעת הקיץ לחום השמש. וימת המלך בבושת כלימה וחרפה, וישאו עבדיו ויקברו בקברי מלכי ישראל בצוען מצרים, ולא חנתוהו כמשפט המלכים. כי ואיש בשרו מאוד, ולא יכלו לגשת אליו לחנות אותו מפני הריח, ויקברו בבעלה, כי מעת השם הייתה הרעה הזאת אליו, כי שילם לו השם רעה כרעתו אשר עשה לישראל בימיו. אז מופיע כאן בספר הישר שלא חנתו אותו, והפצע הזה לא הבריא, לא החלים, אז מילא הוא הסריח, ולכן גם לא חנתו אותו, כי אי אפשר היה לגשת אליו מרוב סירחון. הדבר ראשון, אם אתה מחפש צרעת בענייני פסח, מצאת כבר צרעת, פרעה היה מצורע. אם אנחנו מחפשים עוד צרעת אחת, בשעה שמשה רבינו נגלה עליו הקדוש ברוך הוא בסנה, הוא שולח אותו לגאול את ישראל, משה רבינו אומר, הם לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי,
ויאמרו לא נראה אליך השם, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? שים ידך בחכך, זה הסימן השני, אחרי שהוא לוקח נחש ומשליך אותו ארצה, לוקח מטבש ומשליך אותו ארצה, נהיה לנחש, אומר יבא ידך אל חכך, והוא מביא את היד שלו בפנים, והנה מצורעת קשה לי. אז הנה יש לך עוד מצורע. אז אתה רואה שגם המלך שאצלו היינו בשיעבוד היה מצורע, וגם הגואל כשבא לגאול אותנו, גם הוא היה מצורע. אז אם אתה מחפש קשר לצרעת, אז הנה יש לך קשר לנושא הזה שנקרא צרעת. אנחנו בעזרת השם נראה עוד להפוך את אולי לדבר על זה, על הצרעת הזאת של מוישה רבינו והקשר שלו לגאולה, אבל בוא נתחיל בעזרת השם לדבר על ענייני הצרעת ונבין את הקשר שלה בעזרת השם לחג הפסח. פרשת הצרעת פותחת בפרק י' ג' בפרשה. וידבר השם אל משה ולאהרון למור, האדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה באור בשרו לנגע צרעת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים, וראה הכהן את הנגע באור הבשר, ושיער בנגע הפך לבן, ומראה הנגע עמוק מאור בשרו, נגע צרעת הוא, וראו הכהן וטימא אותו. אלה הפסוקים הראשונים בפרשה. המשנה בתחילת מסכת נגעים, דעים חז"ל כמה נגעים ישנם. אומרים חז"ל, מראות נגעים שניים שהם ארבע. מה זה שניים שהם ארבע? יש שני אבות ושתי תולדות. שניים מרכזיים. איזה שניים מרכזיים? אומרת התורה, אדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בהרת. והיה באור בשרו לנגע צרעת. הדורשים חז"ל את הספחת כדבר שמחבר בין שניהם. יש שאת עם סיפוח ויש בהרת עם סיפוח. כמו שיש מה שנקרא, יש מסמך ונספחים, אז יש צרעת ונספחים. מה זה צרעת ונספחים? אומרים חז"ל, ישנם ארבע סוגי צבעי לבן. ארבע סוגים. הצבע הראשון הוא כשלג. זה הצבע הכי בהיר שישנו, זה לכול העלמה, זה הצבע הכי לבן. הוא נקרא שאת. זה הדבר הראשון, זה שלג. התולדה שלו, אומרת המשנה, כסיד ההיכל. כמו שאתה צובע צבע של קיר וצבע סיד, זה השני לשלג. אחרי זה מתחיל עוד אבא, האבא השני נקרא בשם שאת. מה זה העניין של השאת? אומרים חז"ל, אדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בהרת. אומרים חז"ל, הדבר הראשון, יש לך מראה אחד של שלג, ואחרי המראה של השלג יש לך מתחתיו, יש לך סיד. המראה השני, כאן יש מחלוקת של רבי מאיר וחכמים. רבי מאיר אומר, המראה הבא אחריו הוא קרום ביצה, ואחריו כצמר לבן, כמו כבש בן יומו שנולד. חכמים אומרים לא, בהרת עזה כשלג, והשנייה, אומרים חז"ל, כסידה יחל. השאת כצמר לבן, ושנייה לה כקרום ביצה. השאלה, מה נחשב אבא? מה נחשב תולדה? אז הבהרת, או הדבר הכי בהיר זה שלג, והתולדה שלה זה הסיד הלבן, זה לכול העלמה. המחלוקת ביניהם זה לגבי השאת של רבי מאיר, המראה הכי בהיר זה קרום ביצה ואחריו צמר, ולחכמים המראה הכי בהיר הוא צמר לבן, והשנייה לקרום ביצה. מחלוקת, טוב. הבאתי את זה כפתיח בגלל שראיתי שח על התורה, שהשח מוצא רמז נפלא בארבע סוגי צרעות. מהם ארבעת סוגי הצרעות? אדם כי יהיה באור בשרו שאת, ספחת בארץ ויהיה לנגע צרעת. אומר השח על התורה, זה ארבע צבעים שיש בלבן. מה ארבעת הצבעים שיש בלבן? אמרנו שאת מתחיל בשין, זה כנגד מה? כנגד שלג. ספחת מתחיל בסמך, זה כנגד מה? כנגד ציד ההיכל. אחרי זה בהרת מתחילה בבית, כנגד זה יש לך ביצה. וצרעת מתחילה בצדי, כנגד זה יש לך צמר. אומר השח על התורה, ארבע השמות שלהם, זה גם ארבע סוגי הצבעים הלבנים, שמזה נעשה הצרעת עצמה. נו, אז מצאת רמז יפה לנושא הזה. באים חז"ל הקדושים, במדרש רבה, ויקרא רבה, פרשת ט"ו, אומרים חז"ל, אדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה באור בשרו לנגע צרעת. אמרו חז"ל, פסוק בספר משלי, פרק י"ט, נכון הוא לליצים שפטים ומעלומות לגב כסילים.
על מה זה המדרש, אומרים חז"ל, מוכנים היו לליצנים דינים. בנוהג שבעולם אדם רוכב על חמור פעמים ששורח עליו ומכהו, פעמים ששוחה עליו ומכהו. מה רוצים חז"ל לומר לנו? משל למטורנה, משל לנסיכה שנכנסה לתוך פלטין של מלך. נסיכה באה להיפגש עם המלך, המלך רווק, מחפש שידור, ובאה נסיכה להיפגש איתו. מה היא רואה? חזיה, היא ראתה מגבליה תלן, היא ראתה שיש על הקיר מלש מבוטות, מבוטות קוראים לזה, שוטים, יש מבוטות לפיזור הפגנות, יש מלש כאלה על הקירות. אז יש לדוע, כל אחד יש לו תחביבים, אחד יש לו בובות, אחד סיגרים, אחד ויסקי, כל אחד מחבב כל מיני דברים ותולה את זה בקיר או שם בארון, כל אחד יש לו תחביבים. היא נכנסה לארמון של המלך, היא ראתה שיש על הקיר מלא מבוטות כזה, מפה, מהפגנה הזאת, וכאן שוטים וכאן כזה, נכנסה ללחץ. התחילה להיות לבנה, אמרה, אני הולך פה להתחתן עם איזה בעל שהוא פעם אחת באמצע הלילה יבוא, יוריד עליי איזה מבוטה. אז היא נכנסה על הזה, רצה ללכת הביתה. המלך ראתה שהיא ניתה חיוורת, אמר, אל תתיירי, אלו לעבדים ולשפחות, אבל את לאכול ולשתות ולשמוח, אל תדאגי, זה בשביל העבדים, אבל את הולכת להיות אשתי, אין לך מה לדאוג, לאכול, לשתות, לשמוח, הכל בסדר גמור, יהיה בסדר גמור. מה הנמשל? אומרים חז"ל, כיוון ששמעו ישראל פרשת נגעים נתיירו. עם ישראל שמע פרשת נגעים, אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בערת, הם נכנסו ללחץ. אמר להם משה, אל תתיירו, אל תפחדו, אלו לאומות העולם. מה שקראתם צרת, אדם כי יהיה באור בשרו, זה לאומות העולם. אבל אתם, לאכול ולשתות ולשמוח, שנאמר, רבים החובים לרשע, והבוטח בשם, חסד יסובבנו. כך אומר המדרש. במדרש, בפרש ובמדבורה, בפרש י"ג, בפרשס נוסוי, יש עוד תוספת. אומר המדרש, לאכול ולשתות ולשמוח ולעסוק בתורה. אתם, אין לכם מה לדאוג. אתה קורא את המדרש הזה, ומיד מתפלא, מה? צרת זה אומות העולם, כל הצרת הזאת בשביל מי באה? הכל בשביל עם ישראל, בשביל זה נוסד הצרת. מאיפה אנחנו יודעים? אומר החיים הקדוש, תראה איך הפרשה מתחילה, אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בערת. מה דורשים חז"ל על המילה אדם? חז"ל, אתם קרואים אדם, בין אומות העולם קרואים אדם, אז מי זה צרת? צרת זה בשביל עם ישראל, אז מה אתה מדבר איתי שהצרת לאומות העולם? הצרת זה בשביל עם ישראל, בשביל זה יש צרת. והרמב"ן בפרשת השבוע, לקראת סוף הפרשה, כותב הרמב"ן, זה שהקדוש ברוך הוא נתן צרעת בבגד וצרעת בבית, זה דבר שהוא פלא. כותב הרמב"ן, והבגד כי יהיה בו נגע צרעת, זה אינו בטבע כלל ולא הווה בעולם. איפה ראית דבר כזה? פתאום על חולצה לבנה קיבלת כתם? אז אני לא מדבר שנשפך עליך אפרילי, אני מדבר על כתם, פתאום בגד לבן קיבל פתאום, אין דבר כזה. וכן ניגי בתים, אז מה זה? אומר הרמב"ן, בהיות ישראל שלמים להשם והיה רוח השם עליהם תמיד, להעמיד גופם ובגדיהם ובתיהם במראה טוב, וכאשר יקרה באחד מהם חטא ועוון, יתהווה כיעור בבשרו, בבגדו, בביתו. אם חס וחלילה יש עבירה, הוא מקבל את זה, להראות כי השם שר מעליו. זה איתות מהקדוש ברוך הוא. איפה יש לך דברים כאלה? אומר, מה אתה? יש לך דבר כזה? אם ככה יוצא שהצרת זה בכלל לא דבר טבעי. אני לא מדבר על הגוף של האדם, מדבר על צרת הבית וצרת, זה לא דברים טבעיים. נו. אז כל אחד שומע שזה לא דברים טבעיים, אם זה לא דברים טבעיים, כל אחד שואל את עצמו שאלה, אם זה לא טבעי, אז מה אתה אומר לי שכל הצרעת הזאת נעשתה בשביל אומות העולם? זה לא יכול להיות בשביל אומות העולם, למה? כי כל הצרעת הזאת נעשתה בשביל מי? בשביל עם ישראל, זה לא בשביל אומות העולם. אז מה אתה אומר לי שזה בשביל אומות העולם, לעם ישראל לאכול ולשתות ולשמוח? לכאורה הדבר הזה הוא פלא מופלא. שאלה נוספת על אותו עניין, אנחנו כולו יכולים להוסיף על זה עוד שאלה. במדרש רבה, בסוף פרשת וישב, אחר הדברים האלה חטאו למלך מצרים, שר המשקים ושר האופים. אומר המדרש, עדה ודכתיב מכל פשעי יסילני, חרפת נבל אל תשימני. מה קרה? אומר המדרש, כל הכותרות היה סביב מה? סביב יוסף הצדיק. יוסף עלה, פוטיפר, הלך ועשה, וכן משך ולא משך וניסה, וכל הכותרות, כולם דיברו, זה היה הנושא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, תפסיקו לדבר עליו. איך אפשר להפסיק לדבר עליו? איך מפסיקים לדבר עליו? אז יש דרך אחת, מה הדרך? פותחים פרשה חדשה. נכנס לשר המשקים, נכנס לו ג'וק,
לשר הרופאים נכנס לו צרור בתוך הלחם, ובאותו רגע שזה מה שקרה, אז הוא אומר, אז הנושא נגמר, אז כולם עסוקים עכשיו במה? איזה ג'וק, מה הגודל של הגוש, נמצא במכון הפתולוגי, מנתחים עכשיו את הג'וק, הוא מת קודם, הוא מת אחר כך, הוא הכניס את הג'וק, הוא היה חי, מתי הוא מת, עושים תחקיר בוועדה ביטחונית, מאיפה היה הג'וק, מה הגודל של הצרור, ככה זה. קדוש ברוך הוא להבדיל בין הקודש לבין החול, אבל כשקדוש ברוך הוא רואה, מדברים יותר מדי על צוללות, אז הוא הולך לקחת משהו שעשה בלי מכרז איזה 50 מיליון, הוא אומר, תורידו קצת את הנושא של הצוללות, כנסו גם עוד מישהו, שלא יהיה הכל הנושא אחד, אז מערבבים קצת, קצת מפה, קצת מפה, כמובן, לא דומה, לא כמו, אבל ככה, מה שנקרא, לפעמים אתה מסתכל איך הדברים האלה מתרחשים בעולם. טוב, ממשיך המדרש, רב חמא בר חנינא ורב שמואל בר נחמן. רב חמא בר חנינא אומר, לא היו ראויים אומות העולם שיהיה בהם דוויים וסחופים. למה יעשה? אומות העולם היו צריכים כולם לגור בווילה ווולבו, עם דשא, עם ציפורים, ככה מה שנקרא קיסריה. אווירה טובה, כל אחד עם בריכה בחצר, זה מה צריך להיות לאומות העולם. מי היה צריך להיות דוויים וסחופים? מי צריך להרגיש דפוק? רק עם ישראל. הם היו צריכים להיות חופים. נו, אז למה זה לא ככה? למה ברוך השם עם ישראל חי טוב? ותראה מה נעשה, אני יודע איפה שם, בכל מדינות שם, בדרום אפריקה. לך תראה מה נעשה שם, אתיופיה, אני יודע כל המדינות שיש שם. אז למה אתה רואה שעד הרבה, ישראל ברוך השם חיים טוב, אומות העולם סובלים. אתה יודע למה אומר המדרש? כדי שלא יהיו אומות העולם מונים את ישראל ואומרים להם, אתם עם של דבויים וסחופים אתם. כדי שאומות העולם לא יגידו לנו, מה, אתם עם של דבויים וסחופים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו שברוך השם אנחנו חיים חיי רווחה. למה? כדי שאומות העולם לא ידברו על עם ישראל. מה כתוב כאן? למעשה, מי היה צריך להיות דפוק? עם ישראל היה צריך להיות דפוק, זה מה שכתוב כאן. וזאת למה? התשובה פשוטה מאוד. בגלל שיעקב אבינו חילק עם עשיו את העולם הזה והעולם הבא. כתוב בחז"ל בילקו שימויני, שבשעה שהם היו ברחם עמם, אמר לו יעקב אבינו, אתה יודע, אנחנו יוצאים עוד מעט מחוצה, יש עולם הזה ואחרי זה עולם הבא, רצונך שנחלק חצי חצי? אמר לו, בטח. אמר לו, מה? אומר, אני אקח עולם הבא, אתה תיקח עולם הזה? אומר, מזל וברכה, סגרו את העניין. אז עשיו, למי שייך העולם הזה? למי הוא שייך? לעשיו. אם זה שייך לעשיו, אז מגיע לו ליהנות פה. אנחנו בעזרת השם, יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, נעולה שמה. שם העידון הגדול ביותר, מה שם יש לכל אחד וילה, כל אחד יש לו רכב משלו, ברוך השם, שי עולמות. אז בעזרת השם, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות, אז יהיה למעלה, מה אתה צריך פה? מה, צריך פה משהו? אתה צריך, כמו שאמר יעקב אבינו, תן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, מה אני צריך יותר מזה? את המינימום הנדרש. אז ממילא, אומות העולם, מגיע להם פה לחיות חיי רווחה, אנחנו צריכים את המינימום, ושלום על ישראל. רב שמואל בר נחמן אמר, לא היו אומות העולם ראויים שיהיה להם חטאים. הוא אומר, אומות העולם לא מגיע להם שיהיה להם פצעים, לא פצעים ולא צרעת. ולמה יש להם חטאים? אז למה יש צרעת? פרעה יש לו צרעת, נאמן יש צרעת, למה? כדי שלא יהיו מונים את ישראל ואומרים, אתם אומה של מצורעים. צרעת זה מתנה לעם ישראל, זה לא מתנה לאומות העולם. אז למה הקדוש ברוך הוא מביא את זה לאומות העולם? כי לא אם היה רק לעם ישראל, אומרים, שמע, אתם כולכם מצורעים, אז יש לכם חצבת, אתם מדביקים את כולם. אז מלא, היות ושלא יהיה דבר כזה, אז הביא גם עליהם צרעת, שלא יביאו עלינו שאנחנו אומה שיש בנו חטאים. מה למדנו מכל זה? בשמי יש צרעת? הצרעת באה בשביל אומות העולם או בשבילנו? אומר המדרש, לא היה צריך להיות להם חטאים בכלל, הם בכלל לא צריכים להיות מצורעים. אז בשמי הצרעת? בשבילנו. אז מה אומר המדרש? שאמר מוישה רבינו, אמר לעם ישראל, הצרעת זה לא בשבילכם, הצרעת למי זה? צרעת לאומות העולם זה לא בשבילכם, אתם לאכול ולשתות. אומר, מה פתאום, הצרעת זה בשביל עם ישראל, זה לא בשביל אומות העולם. עוד גמרא, מסכת ערכין, אותו דבר נמצא במדרש ביתר הרחבה, על שבעה דברים נגעים באים, על מה מקבלים צרעת? מתוך השבעה דברים, ארבעה לא שייך בכלל אצל אומות העולם, הם לא מצווים על זה. לשון הרע יש איסור לאומות העולם? שום דבר, שידברו כמה שהם רוצים, איך קוראים לזה? פייק ניוז, משהו כזה קוראים לזה, משהו, זה פייק ניוז. הם כל הזמן יש להם לשון הרע, כל הזמן, נו, אז מה, יש לזה בעיה? אבל הכל בסדר גמור. שבועת שווא, יש להם איסור של שבועת שווא, אין להם אישור, גסות הרוח, מותר להם להיות שחצנים? למה לא שיהיו שחצנים, מי מפריע להם? צרות העין, הם לא רוצים להלוות לשני, מה אכפת לך שלא ילוו לשני, מה? את מי זה מעניין? פירוש דבר, אלה מצוות שבכלל לא קשורות אליהם בכלל, אז מי מקבל את זה? הם מקבלים את זה עם ישראל, כי הם מצווים על זה. יש כאן שלוש מצוות ששייכים גם לאומות העולם, שפיכות דמים, גילוי עריות, גזל, אלה דברים שייכים גם לאומות העולם. אז מה אתה אומר לי, שכל הצרעת נועדה בשביל מי?
נועדה בשביל אומות העולם, בשביל ישראל, זה הדבר העיקרי. טוב, כדי להבין את הדברים, אני רוצה בעזרת השם להציב עוד 3-4 שאלות ולהתחיל להיכנס לתוך העניין. רבותיי, תשימו לב, הבאנו מקודם ארבע צבעים של לבן. התחלנו צבע אחד לבן כשלג, אחריו הבא בתור צבע לבן כסיד ההיכל, השלישי הבאנו את לפי חכמים צמר לבן, ולפי הדבר הבא זה קרום ביצה. ארבע סוגים של לבן. השאלה שאתה קורא את הדברים, אתה שואל את עצמך מיד שאלה. כאשר אתה רוצה לאותת למישהו שהוא לא בסדר, אתה נותן לו עזרה בלבן? במה אתה מזהיר אותו בדרך כלל? אדום, לא? יש לך עזרה אדום, לא? תמרור אדום, הוא מזהיר אותך שלא תכנס לצומת, תמרור אדום. זה הדבר הכי טבעי שצריך להיות, אדום? זה הדבר הכי טבעי. נו רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לאותת לך שאתה לא בסדר, מה הוא מביא לך? לבן, מה זה לבן? לבן זה צבע של טהרה, אין לך דבר יותר יפה מלבן. לא ככה, אומר הנביא בספר ישעיהו, לכו נא ונבחך יאמר השם, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, אם יעדימו כתולה, כצמר יהיו, אין לך דבר יותר יפה מאשר לבן. נו, אז איך אתה אומר לי שהלבן זה סימן שהבן אדם לא בסדר? איך על הדבר כזה? שחזל אומרים שבבית המקדש היו קושרים לשון של זהורית, על פתח האולם מבחות, כשזה היה מלבין ביום הכיפורים, היו כולם שמחים, כך אומרים, זה לא ילבין, כולם מסיבים. רבי נחום בר פאפא, משום רב אלעזר הכפר אומר, בראשונה היו קושרים זהורית על פתח האולם מבפנים, בכיוון שהגיע סעיר, לאיפה הגיע? הגיע למדבר, היה מלבין, ידעו כולם, שנעשית מצוותו, שנאמר, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, אתה רואה שזה הדבר העיקרי. פלא מופלא. רבותיי, כל הצרעות שאנחנו מכירים, אתה לא כתוב אצל אף אחד שצרמך לא צרעת לבנה, צרע אדומה, הכל לבן. משה רבינו מביא את ידו אל חיקו, והנה ידו מצורעת קשה לי. מרים הנביאה פרשת בעלותך, וענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורעת קשה לי. אצל גיחזי שלא נקרא שבת את ההפטרה שלו, מקלל אותו אלישע, מה הוא אומר לו? בצרעת נאמן תדבק בך ובזרעך לעולם, ויצא מלפניו מצורע כשלג, אותו דבר, הכל שלג, אף אחד לא מקבל אדום, כולם מקבלים לבן, מקבלים את הלבן הכי חזק, לבן של שלג. רבותיי, בית המקדש, למה קוראים לו ההר הטוב הזה והלבנון, שמלבין? אבונותיהם של ישראל. לבן זה צמע של הלבנת אבונות. כמובן שהדברים שנאמר עכשיו אין לנו הבנה בזה, אבל הגמרא שואלת, מסכת חגיגה. דניאל אומר שהוא ראה את הקדוש ברוך הוא, ומה הצבע של הקדוש ברוך הוא? מה? פסוק בדניאל, לא מכירים פסוקים בדניאל, זה בארמית, אבל הגמורה מביאה את זה, גמורה בחגיגה י' ד', מה כתוב בפסוק? ועתיק יומין יתיב לבושי כתלג חיבר ושיער ראשי כאמר נקה. אז איך הוא נראה? כתלג חיבר, מה זה כתלג חיבר? שלג לבן ושיער ראשי, מה הצבע של שיערות ראשו? אמר נקה, מה זה אמר נקה? מישהו ער פה או אני הולכים הביתה? צמר לבן, זה מה שראו. אז איך הוא נראה? הלבוש שלו בגד לבן והשערות שלו לבן. אז מה שואלת הגמרא? איך דניאל ראה אותו עם צבע לבן? הרי שלמה המלך אומר בשיר השירים, קבוצותיו סדורות לו טלטלים שחורות כעורב. אז מה אתה אומר לי שהוא לבן? שלמה המלך אומר שהוא שחור. מה אומרת הגמרא? לא קשיא, כאן בישיבה, כאן במלחמה, כשהוא יושב אז הוא בלבן, כשהוא נלחם הוא בשחור. מה, איפה ראית אותו יושב? מעמד הר סיני, איך הוא היה נראה? כזקן מלא רחמים. התחלתם לנקות לפסח כבר? אני רואה פה כזה שקט, אמיר אלה נוחרים עוד רגע. רבותיי, מה כתוב? הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רחמים, הוא נראה לבן, כך כתוב, נכון? שהוא נראה במים עד הר סיני, איך הוא היה נראה? כזקן מלא רחמים. איך הוא נראה בקריאת ים סוף? כאיש מלחמה. אז איש מלחמה הצבע שלו הוא שחור, וכשהוא נראה במעמד הר סיני, מה הוא? לבן. אז מה הצבע? הצבע הוא תמיד לבן, לא ככה. הרופאים באיזה צבע הולכים? לבן. נו, אתה רואה שזה צבע של רחמים, למה בחדר ניתוח זה ירוק? מרגיע, לבן לא מרגיע. מישהו אמר לי שנותנים לו תקווה, מראים לו דולרים. טוב, בכל אופן,
הצבע שאתה רוצה להראות ביטוי לאדם ששמח, שאדם שיש לו מחילת עוונות, זה בלבן. נו, אז למה אתה אומר כאן שאדם מקבל עונש בלבן? יש לך ארבע סוגים של לבן. לכאורה דרבה, שיקבל אדום, שיקבל שחור. מה זה הלבן הזה? אומר הספר פרדס יוסף, ואותו דבר הסיר, השיר והשבח, שניהם אומרים את אותו יסוד. הרי אמרנו שהעונש הראשון שמקבלים על ארבעה, שבעה נגעים באים, מה הראשון שבהם מופיע? לשון הרע. זאת תהיה תורת המצורה, דורשים חז"ל, זה המוציא שם רע. אז זה אדם מדבר לשון הרע. על מה מדברים על לשון הרע? אומרת הגמור בו מתי הנוחת. שאתה מדבר שאתה מלבין מישהו, אתה מספר עליו לשון הרע, מה קורה לו? אומרת הגמרא, אז איל סומקה ואת החברה, הולך הדמימות של הפנים שלו ומגיע לבן. אז אם ככה אומר הפרדס יוסף, אומר הספר השיר והשבח, היות והעיקר בא לשון הרע, ובעקבות החטא שלך אתה מסלק את הדמימות של אותו בן אדם שאתה דיברת עליו, הוא מקבל עכשיו חיוורון, הוא נהיה חיוור, אז לכן כאן הקדוש ברוך הוא עשה דבר שלא בגדר הטבע. עשה שהעונש שתקבל, שיהפך הנגע ללבן, למרות שתמיד זה אדום, אבל להיות והאבון הזה בא כתוצאה ממה, שאתה מלבין פני חברו, והצבע שלו הופך להיות מאדום ללבן, אז לכן דווקא נתנו לך את הצבע של הלבן, על זה שדיברת עליו לשון הרע. אלה הדברים שאומרים רבותינו ביישוב העניין. אם ככה רבותיי, נוכל להבין עוד נקודה אחת, וכאן ניכנס קצת לדבר נסתר. אולי נביא עוד רעיון שמצאתי בזוהר, באמת דבר יפה, שפשוט מחבר אותנו לעניין של הלבן. הזוהר מדבר בחלק ב' עמוד חף, הוא אומר כך, דודי לי ואני לא הרואה בשושנים, מי גרם לי שאני לדודי ודודי לי, בני שהוא מנהיג עולמו בשושנים, מה שושן יש בו ריח והוא אדום, מוצקים אותו והוא מתהפך ללבן, ולעולם ריחו לא זז, ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג עולמו בדרך זה, שאלמלא כן לא יתקיים העולם, בשביל האדם החוטא, והחוטא נקרא אדום, מי שחוטא נקרא אדום, כמו דעת אמרת אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו, וכאן אומר הזוהר דבר יפה, מקריב קורבן באש, מה הצבע של האש? אדום. זורק את הדם סביב המזבח, מה הצבע של הדם? אדום. ומה זה אדום? מידת הדין. מוצקים אותו ועולה על המזבח ומוקרב, עולה ממנו עשן לבן. אומר הזוהר, זה מה שנאמר, אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו. פירוש דבר, זה עולה, החטא עולה בצבע אדום, אבל אחרי שהוא עולה בצבע אדום הוא נהיה לבן. נו, אז אם ככה, אם האדום הוא החטא, הוא נקרא אדום, היה מתאים שהצרת תהיה אדומה. אומר לא, הצרת תהיה לבנה, למה? כי כל העונש הזה בא על אזיל סומקה ואת החברה. עד כאן הדברים שמבארים רבותינו סביב העניין הזה. אבל כאן אנחנו רוצים לשאול שאלה מאוד פשוטה. אומרת התורה בהמשך, אומרת התורה, ואם פרוח תפרח הצרחת באור, הצרחת באור, וכיסתה הצרת את כל אור הנגע, מראשו ועד רגליו, לכל מראה עיני הכהן, וראה הכהן והנה כיסתה הצרת את כל הנגע, את כל בשרו, ותיהר את הנגע, כולו הפך לבן, טהור. שמעתם? האם היה לו כאן על היד גודל של 10 אגורות, אז הוא תמה. אבל אם פרח כצרת מראשו ועד רגליו, כל כולו נהיה לבן, אומרת התורה הוא טהור. פלא מופלא. מובן הדבר? לא מובן לחלוטין. פשוט לא מובן. למה? אם בהרת כגריס מטמא, פרח בכולו טהור. השאלה הזאת היא שאלת מדרש. המדרש הזה נמצא בפרשת חוקס. אומר המדרש במדבורה בפרשיות ט. זאת חוקת התורה. זה שאמר הכתוב מיתן טהור מטמא לא אחד. כגון אברהם מטרח. חזקיה מאחז, יושיה מאמון, מרדכי משמעי, ישראל מעובדי כוכבים, העולם הזה מהעולם הבא, מי עשה כן, מי ציווה כן, מי גזר כן, לא יחידו של עולם. אתה מבין את זה שאברהם אבינו, אבי האומה הישראלית, נולד לבן שהוא, אבא שהוא יצרן עבודה זרה? אתה מבין שמרדכי היהודי יצא משמעי שקילל את דוד המלך, קילה נמרצת? אתה יכול להבין דבר כזה? אלא מה? זהו, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, וזה הקדוש ברוך הוא כך מנהל את העולם. ממשיך המדרש ואומר, זו השאלה, תמנת נינן, שאומרת המשנה, בהרת כגריס באדם תמה, פרחה בכולו טהור. כגריס תמה, פרחה בכולו טהור. אומר המדרש, מי עשה כן? מי ציווה כן? מי גזר כן? לא יחידו של עולם?
כמו שאתה לא מבין שאברהם בא מטרח, כמו שאתה לא מבין שמרדכי בא משמעי, וכמו שאתה לא מבין שחזקיה בא מאחז, גם לא תבין איך יכול להיות שבהרת כגריש טמאה ופרחה בכולו טהור. אין לזה הסבר, אומר המדרש. ממשיך המדרש ואומר, למה את פרה אדומה אתה כן מבין? מי שמתעסק בפרה אדומה טמא, ומי שמזים עליו טהור, זה אתה כן מבין? אתה גם לא מבין. מי ציווה כן? מי אמר כן? לא יחידו של עולם? זהו. אז אל תנסה להבין, זה חוק בטבע, אל תנסה להבין את זה. אבל מצאנו דבר פלא, רבותיי, פלא מופלא. כולנו מכירים את מחלוקת קורח ועדתו, נכון? קורח ועדתו, אנחנו נקרא את זה בעזרת השם אחרי שבועות, נגיע על חומש במדבר, אז יש לנו שם את פרשת קורח, אחרי פרשת שלח מגיע קורח. קורח יצא לחלוק על מוישה רבינו, אז רש"י כותב שהוא יצא לחלוק, למה? כי הוא נתקנה בנשיאותו של אליצפן בן עוזיאל. אבל הוא לא אמר שהוא נתקנה, הוא יצא לחלוק על מוישה רבינו, אבל חז"ל אמרו לנו מה מסתתר מבתוכו. לא עניין אותו אליצפן בן עוזיאל, מה שעניין אותו זה להתחיל עם מוישה. איך התחילה ההתחלה? מי שיזם היה הטריגר לכל המחלוקת הזאת, הייתה אשתו. היא הייתה הטריגר מאחורי המחלוקת, היא דחפה אותו כל הזמן למרוד במוישה רבינו. כך כתוב, ולכן חז"ל אומרים, חוכמת נשים בנתה ביתה ואיוולת בידה תהרסנה. חז"ל, חוכמת נשים בנתה ביתה, זה אשתו של און בן פלת. אז זה חוכמת נשים, ואיוולת בידה תהרסנה, זה אשתו של קורח. טוב, מה כתוב שמה? ידוע לכולם שקורח חזר הביתה, מופיע גם בגמרא בפרק חלק, באותו דבר מופיע במדרש. קורח חוזר הביתה והרבנית שואלת אותו, נו, מה למדתם היום בישיבה? אישה רוצה לדעת מה למדתם בישיבה, סתם דבר יפה. אתה חוזר הביתה, אשתך תשאל אותה מה למדת בישיבה, דבר יפה, לדבר איתה, במקום לדבר פוליטיקה ושטויות, אז מה למדת בישיבה? אמר לה, למדנו היום על ציצית. ציצית? מה זה ציצית? אמר לה, מוישה רבינו אמר לנו בשם הקדוש ברוך הוא שיש בגד שיש לו ארבע כנפות, שמים שלושה חוטים לבן וחוד אחד של תחילת. יפה מאוד, נפלא ביותר, נו. אז מילא זה הציווי ששימנו, שלוש, ויש את התחילת, הוא השמש, וכורחים אותו מסביב לציציות. שואלת הרבנית קורח, שואלת שאלה, בעלי היקר, מה קורה, למה סופשים תחילת, למה תחילת ולא אדום למשל? אז אומר, פשוט מאוד, כי תחילת דוי מהם. לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. אז בעצם המקור של צבע התכלת שיש בעולם הוא מגיע מכיסא הכבוד. כי אם תיקח את המים שיש בים, הים אין להם צבע, יש להם כל צבעי הטמבור חוץ מתכלת. אם תוציא החוץ הדלי מתוך הים, תכניס אותו לאוטו, אין לך שם צבע תכלת. כל הצבעים יש לך, תלוי באיזה אזור בארץ אתה נמצא. אם אתה נמצא לאזור רידינג, אז שם יש כל מיני צבעים. אם זה באזור אחר, תלוי באזורים שאתה נמצא. נו, מאיפה באה התכלת? הכיסא הכבוד מקרין על השמיים, כי שם יש מים, ומהמים שלמטה זה מוקרן לים שלמטה. אז זה מילא, תכלת דומה לים, זה לא דומה לים, זה דומה לכיסא הכבוד, אבל אתה מקבל את זה כהשפעה. מכיסא הכבוד זה משפיע על השמיים, מהשמיים זה משפיע על הארץ, וזה מגיע אליך, זה המראה. אז אתה רואה בעצם מכיסא הכבוד, משם מגיע התכלת. שואלת הרבנית קורח, שאלה מאוד יפה, למה צריך חוט של תכלת? כדי לזכור את הים ולזכור את הרקיע וכיסא הכבוד, יש להם דבר אחר. יש אפשרות ללבוש חולצת תכלת. חולצת תכלת. ואז תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע כיסא הכבוד, שאלה יפה. נו, אומר לקורח, מחר אני אשאל את מוישה רבינו. אומר לו, לא, אל תשאל, אני אכין לך בגד. אני אכין לך בגד כחול לבן. ותלך עם זה, ותשאל, אומר, כבר שם זה התחילה כחול לבן. יפה. טוב, אני אביש לך בגד כחול לבן, ולא אתה, נעשה לכל החברים, נעשה ביחד בגד כחול לבן, ותלך אצלו ותשאל אותו, בסדר גמור. הוא בא למוישה רבינו ושואל אותו, תגיד, ממשה, זה בגד תכלת, צריך גם כן תכלת? מה הקשר? אוטו שמוביל דלק לא צריך דלק? מה הקשר בין אחד לשני? לא הבנתי. אוטו שמוביל דלק לא צריך דלק, מה הוא נוסע על סודה ביקרבונה? בטח צריך דלק, מה הקשר בין אחד לשני? צריך לשים ציציות תכלת, מה הקשר? שואל קורח, מה אתה לא מבין? אם תכלת דומה לים וים דומה לרקיע כיסא הכבוד, יש לך כולו תכלת, אז מה צריך תכלת? אומר לו משה רבנו, תגיד, אתה מכיר את אלה שגרים מול הים? הם כל היום רואים תכלת, הם נראים לך צדיקים גדולים. אלה שגרים כל היום מול הים, רואים כל היום תכלת. תראה לך, כולם, לא ראיתי שהרבי מסאטמר גר שם. לא ראיתי. כל אלה שגרים שם מול הים, זה אלה שרוצים לשכוח מהתכלת דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד.
הם מנסים, ברוך השם, לברוח מזה, אז הם גרים מול הים. אלה שגרים מול הים, אלה שרתשליך, אז הם מדי פעם, מקומה 50, זורקים את העבירות למטה, למצילים. חוץ מזה, מה יש להם עם הרקיע וכיסא הכבוד? מה יש להם עם זה? נו, אז מה אתה רוצה? טייסים למעלה, ראית אתם כולם יראי שמיים? לא מסעתי שם חסידי ברסלב, טייסים. נו, אז מה אתה רוצה? בגלל שאתה רואה שמיים, אתה מקבל יראת שמיים? זה סגולה שנמצאת בחילזון, שקדוש ברוך הוא כך עשה, שיבוא יראת שמיים מזה. מה זה נוגע למה שאתה הולך עם תחלת? טוב. אז הוא קיבל תשובה, צריך לשים תחלת גם בציצית. מה השאלה הבאה שלו? מזוזה. בית שיש בו ספר תורה צריך מזוזה? אמר לו משה רבנו, מה הקשר? המזוזה, הספר תורה נמצא בבית, המזוזה צריכה להיות, המזוזות ביתך ובשעריך. מה הקשר בין אחד לשני? טוב, שאל שאלה. עד כאן מה שכתוב בבבלי ומה שכתוב במדרשים. כאן באה שאלה חדשה מהירושלמי. אומר הירושלמי, שאל אותו משה רבנו, בהרת כגריס, טמאה או טהורה? בהרת כגריס, מה דינה? אמר לו טמאה, פרחה בכולו, טמא? טהור. אמר לו קורח, אין תורה מן השמיים ולא מוישה נביא ולא אהרון כהן גדול. על מה יצא למרוד? על מה הוא יצא למרוד? על בהרת כגריס. הצרת, זה היה הסיבה למרידה שלו. תשימו לב על מה הוא שואל. על מה הוא שואל? הוא שואל על בגד, שואל על בית ושואל על גוף. על מה הוא שואל? כל השאלות שלו סובבות מסביב למה? לצרת. הכל מסובב לצרת. הוא רק שאל את השאלות הפוך. הוא שאל קודם כל על ציצית, ואחרי זה על בית, ואחרי זה על בגד. אחרי זה על גוף. המטרה שלו הייתה להגיע לצרעת, אז זה הוא רצה להגיד. אז הוא בחר דוגמה מבגד, וראה דוגמה, זה התהליך, זה מה שהוא רצה, הוא רצה להגיע לצרעת. אבל כל השאלות שלו נסובו על שלושת סוגי הצרעת שישנם בעולם. טוב, אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן בתוך היסוד הזה, וכדי להבין מה מונח בבהרת כגריס טמאה ופרחה בקולות טהור, נלך לעוד גמרא אחת. הגמרא בא, שהכל, ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל יום מדברי. גמרא מסכת סנהדרין דף צדיק זין. תניא רב נהרויה אומר, דור שבן דוד בא בו, הדור שדוד המלך יבוא, נערים ילבינו פני זקנים, וזקנים יעמדו לפני נערים, ובת קמה באימה וקלה בחמותה, ופני הדור כפני הכלב. רק את הקטע הזה כולם מכירים, מעניין למה, טוב. ואין הבן מתבייש מאביו. תניא רב נחמיה אומר, דור שבן דוד בא, העזות תרבה והיוקר יעוות. היוקר יעוות, יפסיקו לכבד דברים, לא יהיה דבר שמייקרים אותו. הכל מזולזל. הגפן ייתן פריו והיין יהיה ביוקר. אף על פי שיהיה מספיק גפנים, ירד מספיק גשם, עם כל זה יין יהיה ביוקר. טוב. ונהפכה כל המלכות למינות. כל המלכויות יאמינו בדת הנוצרית, ואין תוכחה, אין מי שיוכיח אנשים. עד כאן הדברים שמופיעים בגמרא סנהדרין צדיק זין, חלק מזה מופיע גם בסויטה. אומרת הגמרא, מסייע לרב יצחוק, יש מכאן ראיה לרב יצחוק, דומה רב יצחוק, אין בן דוד בא עד שתתהפך כל המלכות למינות. אתה יודע מתי בן דוד יבוא? שהמלכות כולה תתהפך למינות. מה הראיה? מה הראיה שלו? שנאמר, מה הראיה? כולו הפך לבן טהורו. שהכל יתהפך וכולם יכפרו בקדוש ברוך הוא, אז תהיה הגאולה. שמעתם מקור? יוצא שפרשת הצרעת הזאת שאנחנו קוראים השבת, על מה מדברת? על הגאולה. זאת אומרת, פרח בכולו טהור. הכוונה שכולם יכפרו, כולם יהיו מצורעים, כולם יכפרו בקדוש ברוך הוא, אז בעזרת השם יבוא משיח. בא מרשו ושואל, מה הקשר? מה הקשר שיש בין הצרעת לבין הפרחה בכולו? אומר המהרש"א, חז"ל הקדושים בפרשת השבוע אומרים שארבעת סוגי הצרעת הם כנגד ארבע גלויות: שאת כנגד בבל, ספחת כנגד מדי, בהרת זו יוון וצרעת זו אדום. והלבן שבנגע הצרעת הוא סומן טומאה לנגע, הוא בא יסגר, רמז על אמינות, שהוא סימן טומאה למלכות ארם, שישראל יהיו בהסגר ומאסר הגלות במלכות ארם, הכוונה במלכות אדום, ושיתהפך כולו ללבן, הוא סימן טהרה למוסגר, כמו שכתוב, כולו הפך לבן טהור. כן, כשיתהפך כולו למינות, הוא סימן טהרה לישראל, שיצאו מתוך ההסגר ומאסר הגלות. עד כאן הדברים שמופיע בדברי רבותינו, סביב העניין הזה של כל המלכות תהפך למינות. אני רוצה בעזרת השם לעמוד על עוד שאלה אחת,
ובשאלה הבאה אנחנו בעזרת השם בלא נדר נדבר בשבוע הבא, אבל רק נציב אותה היום. בני עדות אשכנז, מי שמוזמן אצל האשכנזים בליל הסדר, יראה דבר מעניין מאוד, מה שנפצק אצל התז. לובשים בליל הסדר בגדי לבן. לובדים בגדי לבן, מה שנקרא אצל האשכנזים, קוראים לזה קיטל. מה שלובשים ביום הכיפורים, אותו בגד לובשים גם בפסח, בליל הסדר לובשים את זה. א' כל כי זה בגד בלי כיסים, וגם לוקחים אותו ביום כיפור, אז אין סיכוי שהכנסת שם איזה לחמניה. ככה הלכת על איזה קידוש, יכלת להכניס מציאה עם הרינג בתוכו. אבל להיות וזה יום כיפור, אז אין סיכוי שהכנסת שם איזה הוגיה, מה שנקרא לכינוח. אז זה בדי נקי לפסח, והכל בסדר גמור. טוב, אבותיי, גם בתחנה האחרונה, כן, אבל שם אין בוודאי אין מה לקחת הוגיות. טוב, בכל אופן, מה שנוגע אלינו, אז זהו, זה הבגד הזה שנקרא בגד לבן. אצל ספרי בוחרים יש איזה בגד אחר, לא יודע איך קוראים לזה. לא ג'לביה, יש איזה שם, שכחתי את השם שזה. טוב, כל אחד הולך עם הבגד שלו והכל בסדר גמור. אנחנו רוצים לדעת מה זה, מה מונח בסוד הזה. טוב, בא המהר"ל, ואולי בשבוע הבא נתמקד קצת יותר בדברי המהר"ל, ואומר בקטע הראשון שלו, נוהגים ללבוש בגד לבן בליל הפסח לעבודת הסדר, כי גוון הלבן הוא גוון פשוט, בלי שום הרכבה. אין לו שום תרכובת, זה הגוון הפשוט. שמורה שהגאולה הייתה מצד עולם העליון, הנבדל והפשוט, בכוח התערותא דלעילא, ולא משום עולם המורכב. כל הגאולה שלנו במצרים הייתה רק מלמעלה. ומה זה הצבע למעלה? לבן. זה הצבע, איך אמרנו, מה הקדוש ברוך הוא? כתלק חיוור, חיוורת חיוור, פירוש דבר. אז הצבע הזה, גאולה באה מלמעלה, ואכן אנחנו לובשים לבן. אלה הדברים שאומר המהר"ל, אנחנו נראה בעזרת השם בשבוע הבא, אולי איזה 15 ביורים סביב העניין הזה, אם נדבר על זה בשבוע הבא, נראה. בכל אופן, אלה הדברים שכתוב כאן, אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומק העניין. כדי להסביר מה מונח כאן, נחזור בחזרה לדברי המדרש, ומהמדרש הזה ניכנס להסביר את הדברים. אומר המדרש, כשעה שנכנסה מטורנה אחת לפני המלך וראתה על הקירות, ראתה שם מקלות, היא נכנסה לחרדה, אמר להמלך, אל תיגע, הכל בסדר גמור. זה לעבדים ולשפחות, אבל לאט לאכול ולשתות ולשמוח. כך אמר הקדוש ברוך הוא, גם משה רבינו. הצרת לא בשבילכם, לאומות העולם, אתם לאכול ולשתות ולשמוח וללמוד תורה. שאלנו מה, הצרת לאומות העולם, הצרת רק בעלי עם ישראל. אז אני רוצה ברשותכם להסביר את הדברים, וניכנס לעומק הדברים בסייעתא דשמיא. בספר אור התורה, הוא עומד על רעיון נפלא, מקור הדברים נמצא ברן, בדרשות הרן, בדרוש העשירי, והיסוד שלו הוא נפלא, אני אסביר את זה אולי בלשון שלנו, הדבר יותר מובן. אני אספר לכם מה שנקרא בדידיה ועובדה, בואו נתאים עם משה, נוריד את זה מה שנקרא לדורנו שלנו. ישנם הורים, וכאן אני חושב שהם די הרבה, שלא יכולים לשאת כשילדים שלהם מתנדנדים על כיסא בשולחן ליל שבת. אתם מכירים תופעות כאלה? ילדים אוהבים הרבה להתנדנד ככה. אז יש בתים שזה בכלל לא שייך, כי ברגע שהוא עושה טרח, אז הידיים, רגליים יוצאות לחופש. יש כאלה מין כיסאות כאלה שהרגליים פתאום התעייפו והם... אז אתה מפחד לעשות את זה. אבל אם יש לך ברוך השם כיסא רחמים, שהוא חזק, אז אתה לא עושה ככה כזה נדנד, וזה כזה כיף כזה. אתה שם שני ידיים משני צדדים, וזה מה שנקרא אווירה טובה. יש הורים שלא יכולים לעשות את זה. אומרים, לא יכולים לעשות, אתה רואה דבר כזה. יש אבות שמסוגלים להכניס לך מה שנקרא, אחד חזק, מה שנקרא, שתשמע את הזמירות של שבת מהאוזן. נותן לך אחד כזה. נו, יש אבות כאלה. היום עשרתי שיעור ברמת גן, אמר לאחד, אם אני הבן שלי עושה דבר כזה, הוא לא נשאר ער בלילה הזה. כל היום הוא יבכה, הוא לא נשאר ישן בלילה. זאת אומרת, כל הלילה אומר... יקב לו האוזן או הפרצוף, אני לא אתן לאף ילד שלי להתנדנד. ככה, אמרת לו, בסדר, אני מבין. אין לי טענות על זה. אני רק רוצה לשאול שאלה פשוטה. אבא שמאוד מקפיד על העניין הזה, ורואה שהבן שלו לקח את הכיסא אחורה והתנדנד. ואבא מעיף בו מבט. תקיע אליו ככה בעיניים זועפות, והבן מיד מתיישר. האם האבא, כשהוא יקום ליטול ידיים, יכניס לו פליק? על חשבון מה שהוא התנדנד לפני 5 דקות? אה? אתם בטוחים, נכון? דיל ויבו, נכון? יפה מאוד, בטוחים. אז אני רוצה לספר לכם בדידיה ועובדה. בסדר? בית ספר. בית ספר שאני למדתי, לא משנה מה, לא...
בספר, היה מורה אחד, אחד הכיתות, ילד אחד עשה מעשה קונדס. מעשה קונדס, אני יכול להגיד לא, לא להגיד לא, תאר לעצמי שהיום לא יעשו דברים כאלה. הוא שחרר בתוך הכיתה צרצרים. יודעים מה זה צרצרים? זה קופץ כזה, יופי, זה מכניס אווירת שמחה. שמחה, במקום שהתלמידים ירקדו, משחררים את הצרצרים קצת לרקוד, מה רע? הם מכניסים שמחה בכיתה, אף אחד לא יושן, ישק, ויש אנשים שמפחדים מזה, זה יוצר מצב נחמד. כי זה אחד שחרר צרצרים בכיתה, ואתם התחילו לקפוץ, וקפצו ויאנקל וזה קפץ, והוא קפץ, שמחה וססון הייתה בכיתה. יופי, עד שהצליחו להבריח אותם, ואז המורה החליט משום מה, שמי שעשה את זה, עבדכם הנאמן. באותו יום הוא טעה. אני לא הייתי הולך על צרצרים קטנים, הייתי בוחר בדברים יותר רציניים. אבל משום מה הוא החליט שזה אני, בלי שום התראה מוקדמת, הכניס לי שניים ככה, טח, טח, וזה גם נכנס פה בפנים האלה, זה נכנס כמו שצריך, והכניס לי שתיים כאלה, וככה חטפתי ככה, שני צדדים, יופי. זהו, המורה נרגע, הצרצרים הלכו, והמורה חזר למקום, קם ילד אחד ואמר, המורה, אני עשיתי את זה. אה? מה עושים? מה עושים? מה עושים? אה? אם היינו בסדום, אז מה יאמרו השופטים בסדום? תכניס לו אתה. ככה בסדום לא, אליעזר עשה כיזוזים כאלה. כך מופיע במדרש. נו? אז מה אומר המורה? אתה מוזב ועוזב ירוחם. והמשיך את הכיתה, ואני כולי הייתי אז אדום, שני פסוף כזה, גם אדום וגם צ'ינג'י, הסתלם מה שנקרא, כולו הפך הדמדם. בקיצור, זהו, נגמר הכיתה, נגמר השיעור, יוצאים להפסקה, יוצאים החוצה. מה ציפיתי מעל ילד בגיל 11-12, מה ציפיתי שיהיה? שהמורה יבוא, נכון? מאוד פשוט, לא? אני יוצא, היה צריך לגשת אליי, סליחה, לא קרה? אתה סולח לי, לא? טוב, אני יוצא החוצה, יוצאים מהכיתה, הוא יוצא ראשון, אני יוצא אחריו, אומר לו, המורה, מה זה? מה הכנסת לי סתירה? מה הייתי צריך לצפות? מה באותו רגע, שמה? סליחה, לא? הוא אומר לי, זה, יש לך זכות לפעם הבאה. שמעתם? יפה מאוד. אני רוצה לשאול אתכם, אל תיקחו אותי כאובייקט, עזוב, לא אני הדוגמה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, הוא צודק או לא? מה מה? ברור שלא. אני לא יודע אם אני הייתי מורה, הייתי עושה הפך, לא יודע, אני לא בטוח. מה, הוא יתן לך אפשרות לעשות משהו אחר כך? מה מה? לא, הוא אמר, אתה יכול להביא צרצרים, בפעם הבאה לא יכניס לך. הוא נתן לי נקודת זיכוי, היה לי עוד חור בכרטיסייה. נתן לי אישור להביא כזה. רבותיי, התבגרתי, התחלתי לחשוב על זה. גם חשבתי לעצמי. אני רוצה לדעת, הוא צודק או לא צודק? הוא לא צודק. אני לא בטוח שהוא לא צודק. לא, אני לא בטוח, אני אגיד לך למה. אם בכיתה היה דבר כזה, הוא לא יודע מי עשה את זה. הוא לא יודע. וקופצים צרצרים. הוא יכול לעבור על זה בשקט? הוא יכול לעבור על זה בשקט? השיעור יכול להימשך בלי שום מישהו חוטף מכה? אה? לא, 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 הוא לא יכול לעבור. רבותיי, שיעור כזה לא יכול להימשך. למה? מישהו צריך לחטוף סתירה. אין דבר כזה שהשיעור יעבור בלי סתירה. אין! למה שהשיעור יעבור בלי סתירה? מה מה? בגלל שאתם, מישהו עשה פה מעשה קונדס. אבל צריך לעצור את התופעה הזאת. אתה מדבר איתי בשנות ה-60, אבאלה, לא מדבר היום, 2000. מאיפה אתה מכיר את זה? לא למדת אצלנו בבית ספר. אתה לא מכיר את זה. היום שמים ריטלין בברז, פעם מכות היה ריטלין. ככה נתנו לנו ריטלין וככה גדלנו ברוך השם. טוב, למה אני מביא לכם את זה? כי אני התבגרתי, התחלתי לחשוב, אולי הוא צודק. אולי הוא צודק, היה מגיע מכה למישהו.
אז זה שאני יש לי פנים שדרש את זה, בסדר. אז הוא הכניס לי את זה. הוא היה חייב להכניס מורה ובחד. זה לא יכול לעבור בשקט, לא יכול לעבור. יושבים 40 ילדים בכיתה, צוחקים לו מול הפרצוף, והם קופצים קצר וקופץ צרצר מפה, ואיך שתופסים אחד, קופץ שניים חדשים. הוא שחרר את זה 15. אדוני, מה זה יכול לעבור ככה שיעור? מישהו חייך לטוב זופתא. אין דבר כזה שיעור יעבור בשקט, אין דבר כזה. אז כנראה שאני הייתי המועד. אמרתי, הוא לא טעה בהרבה, באותו יום הוא פספס. לא טעה בהרבה. רבותיי, למה אני מביא את זה? כי יש הבדל בין מכה לעבד לבין מכה לבן. למה אני אומר את זה? אם היה לו בן בכיתה, הבן לא היה חוטף לי. נכון? הוא לא היה חוטף לי. למה? כי כשאתה רוצה לתת תורת חינוך, אתה רוצה לתת סדרת חינוך, אתה בוחר את האבייקט הכי קרוב למעשה. מי שנראה לך הכי מתאום לשחרר צרצרים. במקרה הזה הוא פיצה, זה לא הייתי אני, כי לא הבאתי באותו יום. אבל הוא שיבי מסכן, זרק את זה עליי, אני חטפתי בסוף. הוא חייב לתת את המכה. למה אני מביא את זה? מסיבה פשוטה מאוד. הסיבה היא, כיוון שזה ההבדל בין אומות העולם לבין כנסת ישראל, אומר הרן. כותב הרן בדרוש העשירי, אין העונש שמעניש את בנו מכוון לעצמו, ולאשר את בנו עד שיראה לאב שהבן התחרט על המעשה אשר עשה. המטרה שלו, ליישר אותו. וכשלא ישוב בדרך הזה, עוד לא יענישנו. אם הוא התנדנד בכיסא, ואבא יסתכל עליו ומיישר את הכיסא, הוא יכניס לו פליק, למה לפני רבע שעה הוא התנדנד? הוא אומר, לא, גמרנו, נגמר העניין, הוא הבין את המסר. וישמח האבא שלא צריך להלקותו. הוא שמח שהבן הבין את המבט והכל נגמר. כי אם העונש מצד עצמו אינו דבר משובח, אומר הרן, לתת עונש מצד עצמו זה לא משובח. כי אם זה היה משובח לתת מכות מלכתחילה, התורה לא הייתה אומרת לא תיקום ולא תיתור. הייתה אומרת אדרבה, תיקום ותיתור. זה מה שהתורה הייתה אומרת. לכאורה הדבר הזה פלא, מה מונח כאן? אבל זה מה שכתוב, אלה הדברים שאומר הרן. רבותיי, אומר הספר אור התורה דבר נפלא. בוא ותתבונן. כאשר הקדוש ברוך הוא מביא צרעת לאומות העולם, הצרעת הזאת לא נודע ליישר אותם. הצרעת הזאת נראה מה שאומר הנביא, אחותי תראי ותקחי מוסר. הצרעת שאתה רואה צרעת אצל מישהו אחר, מה אתה אומר? הנה אתה רואה אצלהם, מזה אתה לומד דרגמות מוסר. אצל עם ישראל זאת לא המטרה. המטרה לא תת לך, תחזור בחזרה לתלם. ולכן מה? אומר הספר אור התורה יסוד עצום, והדברים כתובים בה, בחופץ חיים בפרשת השבוע. כאשר הקדוש ברוך הוא מביא למישהו צרעת, והצרעת הזאת נמצאת כאן מתחת לשרוול, אתה יכול להסתיר אותה, אף אחד לא יודע משום דבר. שום דבר. אם אתה רוצה, לא רוצה, אתה לא הולך לכהן בכלל. אתה לא צריך לידע את הכהן. הוא נמצא כאן מאחורה, אף אחד לא יודע שום דבר. אם זה היה עצמו, אתה מניח תפילין, כשאתה מניח את התפילין, אתה מחצה את עצמך בטלית, אף אחד לא רואה מה יש לך מתוך. אתה עושה ככה ורק אחרי זה משתחרר. אף אחד לא רואה מה היה. נכון? ואם הצרעת נמצאת בפנים, אף אחד לא רואה בכלל איפה זה. אז בן אדם יכול להתעלם מנגע הצרעת. אומר החינוך, תיזהר שלא תתעלם מנגע הצרעת. ובהגיע לאדם החולי הרב הוא צרעת, אל תיקחנו דרך מקרה. תגיד, עזוב, קיבלתי מכה, יש לי, קיבלתי קביעה, הייתי בים ולא... אל תגיד את זה. רק יחשוב מיד כי אבונותיו גרמו ויחיק מחברת בני אדם כאדם המנוגם ברוב מעשיו, ויתחבר אל המחפר המרפא שבר החטא. אדרבה, קח את זה באופן רציני, אל תמרח את זה. תגיד, אז לא, בסדר, קיבלתי מכה, זה בגלל זה ככה. לא, תיקח את זה ברצינות. למה? כי אם תיקח את זה ברצינות, באותו רגע זה ייעלם. הקדוש ברוך הוא לא מעוניין לתת לך מכות. אתה בן שלו. אז מה הוא רוצה? להחזיר אותך לדרך. אז אם אתה רואה צרעת, על הבוקר אתה רואה את זה פעם ראשונה, אתה רץ לכהן, אומר, אדוני הכהן, תגיד, אל תגיד תמי, אבל תגיד לי, זה משהו חשוד? משהו, אל תגיד תמי, אני לא רוצה, תגיד זה, אבל כן, המיד נוסע, אני רוצה עצרת תפילה, יום כיפור קטן, צועק לכו ונשוב אל השם, יחביש חיינו מיומיים, מה שישי כמנו מתחיל, נתחיל לעשות עצרת תפילה, כמו שולם, אני יותר לא לשון הרע, לומד חופץ חיים, הלוך חזור, מה קורה למחרת? הכל מתכווץ, קדוש ברוך הוא לא מעוניין לתת לך מכות, זה לא את המטרה שלו, מה המטרה שלו, תפסיק לדבר. אומר החופץ חיים, אבל בני אדם מה עושים? בן אדם מסתיר את זה. הוא לא רוצה להראות. מה הוא? אומר, עזוב אותך, מי רואה את זה? מי רואה עזוב? זה נמצא על היד, מי רואה? תסתכל אחרי שבוע, אומר, קצת גדל, אומר, עזוב, אני אקנה חליפה יותר ארוכה.
כל בסדר גמור. אתה לא נכנע. אומר החופץ חיים, בוא נקרא פסוקים בספר מלכים. הקדוש ברוך הוא אומר לאליהו ללכת לאחיו. ומה הוא אומר לו? במקום אשר ליקקו הכלבים את הדם של נבות, ילוקו הכלבים גם את הדם שלך. מה קרה אחרי זה? שולח הקדוש ברוך הוא לאליהו לאחיו, אומר לו, לא. אני לא הולך להניש אותו. למה? מכיוון שקרא אחיו את בגדיו ושם שק על בשרו והתעסק בתענית, אומר השם אל אליהו, הראית כי נכנע אחיו מלפניי? יען כי נכנע מפניי, לא אבי הרע בימיו. מה קרה? אבל הוא הרג את נבות. באותו רגע שהוא קרא את הבגדים והוא אמרה שהוא לא בסדר, גמרנו. איך אומרים חז"ל? אם יש דין למטה, אין דין למעלה. אם אתה מטפל בעצמך, בקשבוך זה בסדר, לא צריך יותר מזה. לא צריך יותר מזה, אתה מטפל בעצמך, אני רגוע. רבותיי, אם ככה נוכל להבין, אומר החופץ חיים, אם הקדוש ברוך הוא מביא לך נגע על היד, ואתה מבין את המסר, ואתה אומר, על המקום אני עושה תשובה, זה נעלם, אין יותר, לא צריך יותר, זה לא מתרחב. מתי זה מתרחב, אומר לנו החינוך? זה מתרחב מתי שאתה אומר, עזוב, זה לא רציני, זה קביעה, הייתי בחוף הים, לא שמתי דוקטור פישר, לכן קיבלתי, זה משהו מה... אם אתה מנסה לברוח מזה שזה צרת, זה מתרחב והולך. אומר החופץ חיים, אבל אם הבן אדם הזה לא מעלים את עיניו מהצרת, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נלמד אותו פרק בדרך ארץ. מה? מביא לו צרת מלמעלה עד למטה. הוא קם, אומר, מה עכשיו? עכשיו הוא לא יכול לעשות את זה, נכון? מה, הוא ייכנס לתוך ניילון של זקה? מה הוא עושה עכשיו? אין לו ברירה, זה כולו לבן. ואם הוא לא, אלו, מה זה? מה קרה לך? הכל בסדר, מה? נפלת בלבן? מה קרה לך אתה? נו, גמרנו, עכשיו הוא ודאי יחנה, אומר החופץ חיים. אם הוא יחנה עכשיו, אז מה? אתה כבר לא צריך להביא לו עונש. המטרה שהקדוש ברוך הוא לא להרביץ לך מכות, הוא ליישר אותך. אבל אם אתה אומר, עזוב, זה הכל בסדר גמור, שום דבר לא קרה, אתה מזלזל בזה, אז לא תוצאה. אבל אם תיקח את הדברים לתשומת טיפך ותתעורר, ברגע שאתה תתעורר, לא צריך להביא עליך את זה יותר. ולכן אומר החופץ חיים, כיוון שפסתה צרת בכל גופה, וחיסתו מכף רגל ועד ראש אין בו מתון, כבר נשבר ליבו בקרבו, עד כדי כך שכבר לא צריך שילוח. אדם כזה שלקה בכל גופו כבר לא יחשוב אולי מקרהו. אולי מקרה, קיבלתי קביעה בחוף הים, אכבדתי לא שום דבר. והיכנה לפני הקדוש ברוך הוא באותו מידה שאחיו נכנע. ולכן כולו הפך טהור, כלבן טהור, הוא כבר לא צריך עונש יותר. אומר החופץ חיים, והדברים מובנים. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל ללכת לדבר נפלא ביותר. ולהתחבר אל הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו. רבותיי, אומרת הגמרא, אין בן דוד בא עד שתהפך כל המלכות למינות. שנאמר, כולו הפך לבן טהור. שאלנו מה הקשר. אומר החסם סופר, פרשת השבוע, אומר החסם סופר, תשובה נפלאה. אומר החסם סופר, תדע לך, ישנם מלכויות שמראים לך פנים שוחקות. פעם עוקצים אותך, פעם נותנים לך, אתה בעצמך לא יודע מה הולך. יש לו קצת לבן וקצת בשר וקצת אדום וקצת ירקרק, כל מיני צבעים. אז אתה לא נזהר ממנו, למה? הוא חבר שלך. פעמים עושה לך טובות, פעמים נותן לך מכות, שיטת המקל והגזר. אז אתה לא נזהר ממנו, למה? אתה איתו ביחסים קרובים. אבל אם כולו הפך לבן, מה שנקרא בלשון החסם סופר, כולו עליך מה שנקרא, מראה לך פנים של פנים חברות, ואומר לך, אדוני, אני שונא אותך, זה הכי טוב, אומר החופץ חיים, אומר החסם סופר, טהור. למה? כי הסכנה יותר גדולה במי שמראה לך פנים שוחקות, ואחרי זה מכניס בך סכין. למה? כי אתה לא יודע לפחד ממנו. הוא חבר שלך. הוא עושה לך סבוני כדבורים, עושה לך בוא תאכל דבש מותק, וכל רגע מכניס לך קיצה, אתה לא יודע מאיפה זה בא לך. סבוני, סבוני כדבורים דואחו כאש קוצים, הוא עושה לך כמו דבורה, בוא יש לך דבש, הכל בסדר גמור. איזה דבש? הקיצות הוא מחפש, הוא אומר לך מלכולת הדבש, קוראים לזה. מלכולת הוא מכניס לך. אומר החסם סופר, אומר החסם סופר, תדע לך, אתה רוצה דוגמה, אני אתן לך. אנחנו ברוך השם עדיין באודור, רק מחרתיים אנחנו נהיה בניסן. אדר עדיין, היום ברוך השם כ"ח ניסן, נכון? כ"ח אדר, רבותיי. לפני שבועיים פורים היה, היום לפני שבועיים היה פורים, סייעתא דשמיא. מה עשה אחשוורוש? הזמין כולם למשתה, נכון? כל היהודים בשושן, בואו משתה, ניתן לכם כל ההכשרים, מה שאתם רוצים, בד"ץ עדה חרדית, בית יוסף,
חלק, לא חלק, מה שאתם רוצים, הכל כרצון איש ואיש. מה הוא עשה בתוך המשתה הזה? אכלו ושתו וקלקלו. גם מאכלות אסורות וגם זנות. למה? הזמין אותם למשתה, הוא חבר שלהם. הזמין כל שווה שמה, לא תבוא למשתה? איזה יופי, יש להם משתה, דבר נפלא ביותר. חבר, נכון? אז מה עשו? נפלו במלכודת של הדבש שלו. מרדכי אומר, אל תלכו למשתה, זה מלכודת. אמרו לו, מרדכי, מה אתה רבני, מה אתה מבין משהו? אתה תתעסק בגמרא, אל תתעסק בפוליטיקה. פוליטיקה לא בשביל רבנים. רבנים לא התעסקו פוליטיקה. אתם מכירים כאלה מילים בז'רגון המקצועי לקראת יום שלישי? יופי. אתם אל תתעסקו, זה לא פוליטיקה, זה יהדות, זה לא פוליטיקה. אומר אחשוורוש, תבואו למשתה, ניתן לכם, נייקר אתכם, ניתן לכם. מרדכי, אל תלכו, זה מלכודת של דבש. מה אכלו? אכלו ושתו וקלקלו. מי הדבר הנכון? מי הוא? המן. מה אמר? צורר היהודים, הוא שונא מספר אחד, והוא גם אומר את זה בפרצוף. לוקח חותמת מאחשוורוש וחותם. מה הוא חותם? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. הוא מדבר בפרצוף, הוא לא אומר לך אני אוהב אותך. חזל אומרים, אחשוורוש שנא את היהודים הרבה יותר מהמן, כך אומרים חזל. משל לבעל התל ולבעל החריץ, אומרים חזל, נפגשו שניהם ביחד, אומרים את היהודים, תקבור אותם, מה שיותר. אם תקבור אותם, למה הזמנת אותם למשתה? מה התשובה? הוא אוהב לחבק אותך, הוא מחבק אותך, ואחרי זה מסובב מאחורה את הצילינדר. הוא בא אליך בפנים, אומר, אני שונא אותך. מזה אתה נזהר. אומר לך, סמסויפר, כולו הפך לבן, טהור הוא. אחד שבא אליך ואומר לך, אני שונא אותך, הוא טהור יותר מאחד שאומר, אני אוהב אותך, ויש לך חצי לבן, חצי בשר. בהרת כגריס. אם יש לך קצת בשר, קצת לבן, הוא אומר, זה הכי מסוכן, זה תמה. אחד שמדבר אליך בפרצוף, אומר, אני שונא אותך, כולו הפך לבן, טהור הוא. אתה יודע להיזהר מהדבר הזה. למה אני מדבר על העניין הזה? א', כל זה חסם סופר. אבל ב', זה נוגע אלינו בסייעתא דשמיא. צאו למד, כך נאמר בעזרת השם עוד שבועיים. צאו למד מה ביקש לבן הארמי. נאמר אחוז, נכון, צאו למד. איך הם להגיד לי למה צאו למד? למה צריך לצאת? איפה צריך לצאת? מה הוא רוצה? מאיפה נצא? מה זה צאו למד? איפה אתה רוצה לצאת? מה רע לך פה לשבת על הכיסא מסובין? איפה אתה רוצה שנצא? תצא מאיפה? תצא מהקופסה. בוא בוא אבא לבוא, תחשוב קצת מעבר לקופסה. בוא תצא החוצה. תצא ותחשוב מה? מה הוא אומר? מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו? שפרעה לא גזר אלא על הזכרים. ולבן ביקש לעקור את הכל. אז מי יותר טוב? פרעה או לבן? לבן. פרעה יותר טוב. אז מה בלילה הזה החלטת לשבח את פרעה? מה החלטת לעשות בלילה הזה? לשבח את פרעה? זה לבן ומלובל גדול, רצה לעקור את הכל, פרעה לא נורא, רק זכרים. אז מי יותר טוב? באת לגדל את פרעה הלילה הזה? מה אתה הולך לעשות? מה הוא עושה? צא, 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 מאיפה תצא? מאיפה תצא? מה אתה אומר לי פה בכלל? אתה מבין מה אתה אומר לי בכלל? אומר בעל הגדה, בוא תשמע מותק שלי, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לעם להשמיד את עם ישראל, לא ילך בחיים לו. למה לא ילך? כי הקדוש ברוך הוא לא ייתן להשמיד את העם שלו, נכון? או איך הקדוש ברוך הוא אומר לבלעם, חבש את חמורו, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? מה אמר לו? כבר קדם אותך אברהם אבינו, אמרתי לו לשחוט את הבן שלו, נתתי לו לשחוט את הבן, אז מה אתה חושב, אני אתן לך לשחוט את עם ישראל? מה קרה לך? אתה בסדר אתה? פרעה לא גזר אלא על הסחרים, אז הוא לא רצה להשמיד את עם ישראל. הוא לא רצה להשמיד, את מי הוא רצה להשמיד? רק את הסחרים. אז להשמיד את השרים הוא יכול, כי נשארים נקבות. לבן פחות, יותר גרוע, מה הוא רצה? לעקור את הכל, זה בחיים לא יתקיים. למה זה בחיים לא יתקיים? כי הקדוש ברוך הוא לא ייתן להשמיד את עם ישראל. אז זה לא ילך, אז מי יותר גרוע? פרעה עוד יותר גרוע. זה הפשט הפשוט. רבותיי, אבל מה מונח כאן? רבותיי, לבן הוא כל כך נורא? איפה אתה רואה שהוא רצה להרוג אותו? אתה רואה שהוא רצה להרוג אותו? ביקש לעקור את הכל, איפה ביקש לעקור את הכל? איפה הוא ביקש לעקור את הכל? אומר אברבנאל, אתה יודע איפה? אותו דבר מופיע גם במהרי ברב, הביא איזה הגון מווילנה. אתה יודע איפה הוא רצה להרוג? לא! ארמי עובד אביו הירד מצרים, כל הירידה למצרים התחילה בגלל לבן. למה התחילה בגלל לבן? כי לבן הלך והחליף מתחת לחופה, שם את רעה במקום את רחל.
באותו רגע שהוא שם את לאה במקום את רחל, אז מי נולד ראשון? ראובן. אם הייתה רחל נכנסת, אז מי הנולד ראשון? יוסף. אז אם יוסף היה בכור, היה למישהו טענות? ממה התחיל כל הירידה למצרים? ארמי עובד אביו הארץ מצרים, הוא זה שהוריד אותנו למצרים. כי שם מתחת הרופה במקום את רחל, את לאה, אז הוא הכניס אותנו למצרים. אז מה ביקש לעקור את הכל? כי הקדוש ברוך הוא נגלה אל בלעם בלק ולבן, אמר לו, ישמר לך. מה אמר לו? מדבר עם יעקב מטוב ועד רע. ולבן הזה מוציא את זה החוצה. יש לאל ידי לעשות עמכם רע. אני יכול לחסל אתכם, הייתה לי תוכנית. הקדוש ברוך הוא בא אליי בלילה, אמר, דיר בלק. אוי ואבוי לך אם אתה תיגע. אתה רואה שהוא רצה להרוג אותם. רבותיי, אתם יודעים מה כתוב כאן? אני לא רוצה לשאול שאלה, מה אתה כל כך מתלהב מלבן? אני לא מבין, לבן הוא הבעיה הרצינית. לבן הבעיה הרצינית. עשיו לא עשה אותו דבר. ששמע יעקב יצא מישיבת שם ועבר, את מי הוא שלח? את אליפז. מה הוא אמר לי, אליפז להביא את העניבה? להרוג אותו. אז מה אתה אומר, מה, הוא לא ביקש לעקור את הכל? עשיו לא ביקש לעקור את הכל, מה אתה רוצה מלבן? הוא ביקש לעקור את הכל? עשיו לא? שולח את אליפז להרוג אותו, לא הבנתי, בשביל מה? מה אתה מדבר איתי בכלל? הוא היה עוד לפניו. אז מה אם זה אח שלו? לבן זה השוור שלו, מה? מה זה, מה זה? הם לא משפחה? מה זה, חיזבאללה? זה סבא שלנו, מה זה? אז מה אתה מתלהב מלבן? יודעים מה התשובה? התשובה אחת, אליפז בא להרוג וידעו שהוא בא להרוג. הוא לא מתחבא מאחורי שום תוכניות של סבוני כדבורים. הוא בא לחסל בשביל לחסל, הוא בא ליעקב ואומר, באתי להוריד לך את הראש. זה לא ילך, למה זה לא ילך? אתה יודע למה זה לא ילך? והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. קדוש ברוך הוא לא ייתן לחלות את עם ישראל. חוץ מזה, תדע לך שהוא בחור טוב, הוא כולו לבן. הוא כולו לבן, אמר לך, אני רוצה להרוג אותך, מדבר איתך אמת, באתי להוריד לך את הראש. באתי להפריד לך את הראש מהגוף, הוא מדבר אמת. אומר את האמת. לבן שקרן נוכל, ככן קוראים לו לבן הארמי. רמאי הכי גדול שישנו בעולם. מגיע יעקב אבינו, מנשק אותו. מה קרה? מה האהבה הגדולה? פעם ראשונה בחיים, אתה רואה אותו? מה הנשיקות הגדולות? אז לא שום נשיקות, שום דבר. הוא ממס הכנסה. נכנס בכספת. כבר אז ידעו שיש אפשרות לבלוע יהלומים, ואחר כך להוציא אותם. כבר אז ידעו מה הפטנט הזה. הוא מחפש אולי, כמו שפעם באו אנשים מחוץ לארץ, היה להם שיני זהב, מה שנקרא פה מזהב היה להם. נכון? למה? רצו להבריח כסף, איך הרוויחו כסף? שמו שיני זהב וככה הבריאו כסף, זה נראה כל כך יפה, יש לך חיוך שווה מיליון, ברוך השם. נו, זה המטרה. לבן היה שקרן ונוכל, הוא לבן הארמי. הוא שקרן ונוכל. הוא אומר לי, יעקב אבינו, למה ברחת? למה לא לברוח? מה כל כך טוב פה בבית מלון הזה? מה, אתה יודע מה קרה לו, למה ברחת? ולא נטשתני לנשק לבני ולבנותי. כל כך הרבה, 20 שנה לא נתת להם נשיקה אחת. מה פתאום החלטת להתנשק איתם? מה קרה? הוא אומר לך, אתה יודע למה רוצה להתנשק איתם? להכניס בהם את התומעה של לבן. זה מה שהוא רצה. ומה הוא אומר לו? הבנים בניי והבנות בנותיי וכל אשר אתה רואה לי הוא. אומר השלה, זה ביקש לעקור את הכל. כי אם הסבא שלנו היה לבן ולא אברום הובינו, לא היה קיום לעם ישראל. את כל התומעה של לבן היינו מכנסים בפנים. אז אם ככה אתה מבין מה זה לבן הארמי? עדיף לך כולו הפך לבן טהורו. מי שאומר לך בפנים מה הוא חושב, זה הכי טוב. פארוי אמר לך בפנים, שחט לך ילדים, אמר לך בפנים מה הוא חושב. הפך את הכושי אורו ונאמר לך ברבורותיו. בהתחלה והיה כמלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, הפך את אורו, אבל ידעת מול מי אתה מתמודד. לא חשבת שהוא בא אליך בתור חבר. הוא מדבר איתך בכמה פרצופים, לנשק אותך, לחבק אותך, חבר שלך. קדוש ברוך הוא אמר, תיזהר איתך, תיזהר אם תיגע ביעקב אבינו. רבותיי, אם ככה, שאנחנו נכנסים לליל הסדר, אומרים לקדוש ברוך הוא תודה רבה. כמה פעמים אנחנו לא יודעים כמה רוצים לחסל אותנו. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו חלותינו. כמה רוצים להרוג אותנו בלי שאנחנו יודעים, כמה הם מתכננים להרוג אותנו. אנחנו לא יודעים. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. קדוש ברוך הוא נותן לנו סייעתא דשמיא ומציל את עם ישראל מידם. ולכן, כשאנחנו נמצאים ימים ספורים לפני פסח, צריך לדעת שהרבה אנשים הולכים אחרי כל מיני דברים שמציעים לך, דברי נופת צופים,
מנסים למשוך אותך אחרי התענוגי העולם הזה, בכל מיני הבטחות שווא ומדוחים. כדאי לך פה התפתחות וכל מיני דברים, מתאים לך כל מיני התפתחויות, כדאי לך, תעשה פרנסה גדולה, זה הכל מה שנקרא, עדיף לך להתמודד עם אחד שאומר לך את האמת, אני רוצה לחלן אותך, זה מה שאני רוצה. אני רוצה להפוך אותך לחילוני, זה המטרה הגדולה שלהם. ולכן צריך לדעת שעדיף לנו להתמודד עם אלה שאומרים לך את האמת בפרצוף, ולא עם אלה שמשחקים את המעייפית, רוצים כביכול לאפשר לאברכים לצאת מהמצוקה שלהם, להפוך אותם, מה שנקרא, מתחת הקו התחתון אלא מעל הקו העליון. חושבים שהאברכים זה כנרת, אפשר לתת להם עוד כמה טיפות, הם יעלו מעל הקו העליון. לכן צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, אם ככה אולי אפשר לומר בדרך הדרוש, סתם בדרך הדרוש, היות והמלחמה שלנו הייתה כדי לדעת מי הוא הלבן האמיתי. אומר התז, אומר המהר"ל, עדיף שתלבש בגד לבן בליל הסדר. למה בגד לבן? כי כולו הפך לבן טהור. הזכנו הקדוש ברוך הוא, נכנסים לעבודות הפסח, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו סייעתא דשמיא לעלות ולהתעלות בעבודת השם, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.